כמה תמונות הוא דפק כבר? זה שנתיים. טולדו רוצה להגיד משהו. סליחה. ליאת? אני לא מבין למה אני צריך להמתין לשקט. פעם אחת אומרים לה, תסתום, מה זה? אנחנו נגיד תודה על האוכל שהיה לנו, דאגון, תודה. אנחנו נגיד תודה אחד עכשיו. מעיין, תודה לך על המקרונים והמוקפץ. דוד, תודה לך על ה... שהבאת את מעיין. שעשתה לך מקושרים. תודה לך אתי, שאסור לך קמח, שעושה לך בעבורות, אני יודע אותה. מה מותר? מותר לה סנאי. תודה לך אדרה, שהבאת את השתייה. כן? את החד"פים. חד"פים, חזק. תודה לך אינה, שבאת מרחוק עם הקעקוע ברגל, קלטתי אותך. תודה לך רן, שאכלת לנו את הקופסה שבוע. אמא שלי, חשבתי פעמיים לבוא לו. תודה לך ליאת שלקחת אותו. תודה לך הדמונית שמזכיר לי את הכתבת הזאת של אמין בסוף של הבלייזר. ותודה מיוחדת לעידן זוויגי. מי אחריו אני לא רואה? ויצמן, תודה לך שם את העיידו, אני יודע מה אני... עיידו. אמא של ויצמן! אוכלת ערומה, זה לא נעים בשולחן. תודה לך אסי, שעשית שמח, לא בטח כלום. לא נורא. תודה לך יאן, שברח עם המצלמה ויעלה לפייסבוק. שנזכור איזה כיף היה ונעשה גם שנה הבאה, אמן. בוא נעשה גם שנה שעברה. נעשה גם שנה שעברה. תודה לאור השותף. תודה לאור השותף שסגר את הדלת ונתן לנו להשם. תודה לך מיכאל על הגוף המושלם הזה. תודה לך רותם על הארטילריה החושית. וולקאם למזטי. תודה לך. זה רגע לא נעים. חן, ידוע. הבת של חן. מההתחלה. תודה בתכן. שאני תמיד נזכור אותה. תודה לך דינה על הלוק של הדיילת המוסימי. אבל הזמן חדשה בחבר'ה, אין להם תרבות כנראה. אבל שיזוף על הכיפק. שכל מילים לפני שכל שיניים, נשמה. אני, אהבת חיי חלק מנשמתי. כפרה עליך. כפרה אני עליך בוסדינה. תודה לך על העוף מוקרם שהבאת. שלא טעמתי אפילו. לא היה מוקרם במקורים. אני רוצה להודות לדור במיוחד שמשהו הביא עד 90% מהאבות המזון שלי הערב, שזה השליצל, שכל חתיכה ממנו דובדבן. אני לא רוצה תודה.